שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ. מי שלא מכיר אותי, אלי ביג'אווי, מדריך שייט וסקיפר במקצוע. מי שמכיר אותי, ברוכים השבים. בערוץ הזה אתם תמצאו סרטונים די מגוונים. אני מעלה סרטונים פה כבר משהו כמו 3 שנים, וכל מה שאתם יכולים לראות פה זה אני מפליג בעולם, ואני מראה לכם, אני לומד באקדמיה מסוימת בחו"ל, ואני מראה לכם באנגליה. ומדי פעם אני משתף אתכם בכל מיני חוויות אחרות, תמיד מסביב לעולם השייט. לאחרונה הוצאתי איזשהו סגמנט, או יצרתי איזשהו סגמנט של איך מוציאים רישיון במדינת ישראל. אני ניסיתי לעזור בסרטונים הללו בכל מה שקשור לבירוקרטיה, טופס רפואי, אגרות ו-My Visit. עכשיו אני מרחיב את הסגמנט הזה לקורס, הלכה למעשה, קורס מההתחלה עד הסוף של עוצמה א', עוצמה א' זה ימות ב', עוצמה א' זה סירה מהירה, 7 מטרים, 150 כוח סוס. אז אנחנו עכשיו בסרטון הזה נתחיל את הקורס, נעשה את שיעור מספר 1, שיטה שלי, הכל לפי הסילבוס שלי. יש לי גם חוברת שיצרתי, פלוס כרטיסיית לימוד, פלוס כל מיני חוברת מבחנים, הכל מוצא למכירה, את זה אני לא מספק בחינם, הסרטון עצמו בחינם. אם אתם אוהבים את התכנים, תעשו לי טובה, תנו לי איזשהו לייק, תירשמו לערוץ. אני יודע שכולם אומרים את זה, אבל זה לא עולה לכם כסף, וזה עלול להכניס לי שקל או שניים ולעזור לערוץ הזה, וכמובן זה ייתן לי את הפוש שצריך להמשיך וללמד אתכם. אז זה קורס מספר 1 שמחולק ל3 שיעורים. אז הקורס הזה זה עוצמה א', הקורס הבא שאני אעביר באינטרנט זה אופנוע ים, לאחר מכן עוצמה ב', ואם יהיה ביקוש גם סקיפרים. אז קצת על הקורס שלפניכם ונתחיל. את הקורס אני אחלק ל4 סרטונים, כאמור זה הסרטון הראשון. אם אתם יודעים על מה מדובר כשאני אומר טופס רפואי, אגרה ו-My Visit, אתם יכולים להמשיך הלאה להריץ קדימה. אם אתם לא יודעים על מה מדובר, לכו לסרטונים הקודמים שלי שמסבירים מה זה טופס רפואי, איך מוציאים אותו, לאן מעלים אותו ואיך ממלאים אותו. אם אתם לא מכירים את נושא האגרה, גם יש סרטון אגרה. אם אתם לא מכירים את My Visit, יש סרטון שמסביר מה זה ואיך עושים את My Visit. מעבר לכך, כל מי שחדש בעולם הזה של התיאוריות, ואולי לא נרשמתם לבית ספר, בשביל לעשות תיאוריה במדינת ישראל, אתם צריכים בסופו של דבר לעבור את כל התהליך של מה שציינתי, 3 הדברים, ואז ללכת פיזית ולהיבחן. אז מאגר השאלות של מדינת ישראל לקורס הזה, למבחן הזה, זה מאגר של 315 שאלות, שאלות מה שנקרא אמריקאיות, עם 4 אופציות. המאגר ידוע מראש והוא קבוע וניתן תמיד להגיע אליו דרך האינטרנט. אז בשביל למצוא את המאגר רושמים בגוגל, מאגר שאלות הספן, ממש כמו שניתן לראות, ממתינים, עולה המסך, מאגר שאלות הספן למבחנים, לוחצים, ויש את כל המאגרים של כל המבחנים, אתם כמובן כרגע לוחצים על משית 12, בהמשך, בהצלחה עם מבחנים אחרים. מה שאני רוצה לספר לכם זה שהמאגר הזה מתחלק ל2. מה זה אומר? יש חלק מהשאלות, משהו כמו 100-115 שאלות, שהן שאלות מי מפנה למי. וזאת הכותרת של הקורס הזה, של השיעור הזה, סליחה. מי מפנה למי? זו שאלה שהיא נקראת שאלת כוכבית. זו שאלה שמספיק טעות אחת בכל המבחן שמדובר בשאלת כוכבית ונכשלתם. מדובר בסיטואציה של תאונה בגדול. אני רוצה להסביר איך ניגשים לשאלה הזאת. אני אספר לכם את השיטה שלי, אני אלמד אתכם את השיטה הזאת ומשם נתקדם. ואז יש את כל שאר 200 שאלות פחות או יותר, שאלו שאלות שינון. לשאלות הללו אנחנו נגיע בשיעור השלישי. מבחינת סרטונים, זה משהו כמו 8 סרטונים מפה קדימה. כי את השיעור הראשון אני אחלק ל4 סרטונים. את שיעור 2, שזה שיעור אורות, לילה. אם אתם לא צריכים לסבר על יום, שזה השיעור הזה, אז השיעור הבא זה לילה. ואת השער, שזה המכני יותר, הטכני, סליחה, זה גם כן שיעור שלישי ובהמשך. אז לפני שאתם מתחילים, השיעור הזה זה שיעור מספר 1. הסרטון הזה זה סרטון 1 מתוך 4, אז אם אתם לא צריכים עזרה ביום, תעברו ללילה, ואם לא תצטרכו את הלילה, תעברו למה שאתם צריכים, ואם אתם מוכנים למבחן, אז יאללה, בהצלחה. אוקיי. אז חשוב לציין בשלב הזה, שאם יש לכם שאלות, בקשות, משהו שאמרתי לא ברור, או רוצים הרחבה, ובא לכם את זה ממני, תגיבו לי,
ואז כמובן אני אבדוק אם אני יכול לייצר עוד סרטון. אוקיי, אז מה שאתם צריכים כרגע זה איזשהו כלי כתיבה, משהו לכתוב עליו, ואני הולך ללמד אתכם את שיטת חמשת השאלות שלי. אוקיי? אז הכותרת של הסרטון הזה, של השיעור הראשון, זה מי מפנה למי, או שאלות כוכבית, או שאלות פינוי דרך. זאת הכותרת, זה מה שאנחנו בסופו של דבר הולכים להבין פה. סירה, ועוד סירה. הולכת להיות פה אולי תאונה, איך מונעים אותה? אם לא תמנעו אותה, לצערי זה כישלון במבחן, אז אנחנו נלמד איך מונעים אותה. אז יאללה, בואו נתחיל לרשום את חמשת השאלות. הכותרת, שאלות פינוי, שאלות התנגשות, שאלות מי מפנה למי. שאלה מספר 1, האם קיימת סכנת התנגשות? 2, האם הכלים בדרך? 3, האם יש עקיפה? 4, האם המשפחות שונות? 5, האם המשפחות זהות? וזו שאלה רטורית. בין 4 ל-5, תשאירו רווח של כ-5 שורות. אוקיי? המלצה, לא חייב. בואו נתחיל. אז השאלה הראשונה, האם קיימת סכנת התנגשות, באה בסופו של דבר להבין את הדבר הבסיסי ביותר. נכון שדיברנו על שני כלים, אבל אם הולכת להיות פה תאונה, אם לא הולכת להתקיים פה מה שנקרא סכנת התנגשות, אם לא הולכת להתקיים פה הסיטואציה של תאונה, אתה ממשיך בשלך או הוא ממשיך בשלו, ואף אחד לא צריך לעשות איזושהי פעולה אקטיבית בשביל למנוע תאונה, כי אתם לא הולכים להיפגש, להתנגש, לעשות תאונה. שנייה אחת נבין, המבחן כל הזמן שואל שאלת פינוי דרך. המבחן כל הזמן שואל את שאלת הכוכבית הזאת כאשר הוא מראה לכם שני כלים. המבחן מדמה לכם סיטואציה שאתם מפליגים ועוד כלי שיט לידכם מפליג. אם לא תבצעו פעולה אקטיבית למנוע את התאונה, זה בעצם כישלון במבחן. וכל הקטע של השאלות זה מן הסתם ללמד אתכם איך מבינים את זה. כי בסופו של דבר, מי מפנה למי, אני או הוא, זה שאלה של 50-50. נכון? 50-50. והאימור הזה הוא אולי אחלה בקזינו, אבל בסופו של דבר המבחן לא תצליחו לעבור עם 50-50. אתם צריכים 100% מהשאלות האלה לענות נכון. אז כשהמבחן שואל מי מפנה למי בין שני כלי שיט, עכשיו, כשאנחנו רואים שני כלים על הלוח, אנחנו מבינים שאולי הולכת להיות פה תמונה, אולי כן, אולי לא, זה כלי שיט א', זה כלי שיט ב'. כל מה שעליכם לעשות כרגע, זה לענות על שאלה סופר פשוטה. מי מפנה למי? לא זו השאלה, חברים. השאלה הזאת, יש לה כוח להכשיל אתכם. א' או ב'. מי מכם שכבר אולי שמע מחברים, או הפליק קצת בים, או לא יודע מה, כבר יש לו תשובה ביד או בראש, אולי כבר זרקתם אותה, אני מבטיח לכם שזה לא נכון. גם אם עניתם נכון, לא עבדתם נכון. כי עוד פעם, זה אימור. אולי עניתם שא' מפנה וזה נכון, אולי עניתם שב' מפנה וזה נכון. אז אוקיי. אנחנו שואלים את עצמנו, האם קיימת סכנת התנגשות? עד שהמבחן לא אומר, אין סכנה של התנגשות, אנחנו רוצים קודת הנחה שקיימת סכנת התנגשות. למה אני מתכוון? האם א' הולך להיכנס בב'? השאלה היא בסך הכל מפנה למי? לא ניתנה פה עוד אינפורמציה. זה אומר שהולכת להיות פה תאונה, המבחן רוצה תאונה. אני אתן לכם דוגמה. אם אני עכשיו לוקח 100 שאלות ואני שואל מי מפנה למי 100 פעמים, 98% מהמקרים, 98 שאלות, התשובה תהיה כן, כן, זה כאן התנגשות. המבחן צריך שתהיה תאונה, כי עד שאתה, אחד מכם, לא תעשה פעולה אקטיבית, תהיה תאונה. ההגדרה של סכנת התנגשות זה כאשר כלי שיט, שניים במספר, מצמצמים מרחק ביניהם. בוא נגיד כזה דבר, יש לי פה שני צעצועים. מתי קיימת סכנת התנגשות? בתרחיש הזה או בתרחיש הזה? אני מניח שאמרתם שבתרחיש השני, שהכלים מתקרבים אחד לשני. כאשר המרחק מצטמצם בין שני כלים, מן הסתם זה קצת יותר חשוד מאשר המרחק גדל. אז כשהמרחק גדל בין שני כלים, לא קיימת סכנת התנגשות. כאשר המרחק מצטמצם בין שני כלים, אולי קיימת סכנת התנגשות, כי עכשיו צריך לדבר על הדבר הבא. המרחק צריך להצטמצם בשביל שתהיה סכנה של התנגשות, אבל הזווית צריכה להישמר או לא להשתנות. למה אני מתכוון? אני כרגע מפליג אל עבר המצלמה, אל עבר המסך שלכם. אני מסתכל ימינה, 90 מעלות ימינה, ואני רואה כלי שיט. הנה, אני שם אותו פה. אני מסתכל על הכלי שיט הזה, ואני רואה שהוא נמצא כאן. עכשיו, עוברות כמה דקות,
הוא מתקרב אליי, והוא עדיין באותה זווית, אני עדיין מסתכל לאותו כיוון. זה אומר שהמרחק הצטמצם, והוא נשאר באותה זווית ראייה שלי. אחרי כמה דקות, המרחק ממשיך להצטמצם, והוא עדיין באותו כיוון. משמע, פעם הבאה שאני מסתכל, הוא כנראה כבר ייכנס בי. זאת אומרת שהוא צמצם ביני לבינו את המרחק, והזווית שאני הסתכלתי עליו לא השתנתה. לעומת זאת, אני שם אותו פה, ואני מפליק כמובן לפה, ואחרי כמה דקות הוא מצמצם מרחק, אבל הוא כבר נמצא כאן. עכשיו כשאני מסתכל עליו, הוא כבר לא פה, הוא פה, אני משנה את הזווית שלי. אחרי כמה דקות הוא ממשיך לצמצם מרחק, אבל עכשיו הוא כבר לא פה, הוא גם לא פה, הוא פה. הזווית של הראש שלי ממשיכה להשתנות. אחרי כמה דקות הוא כבר, אחרי שהוא ממשיך לצמצם את המרחק, הוא כבר בצד השמאלי שלי, ועוד כמה דקות הוא ממשיך להתרחק ממני. בקיצור, כבר לא קיים את סכנת התנגשות, כי אומנם המרחק הצטמצם, אבל הזווית שאני הסתכלתי עליו כל הזמן השתנתה. אם זה לא ברור לכם, פשוט תריצו את הסרטון הזה אחורה, ותנסו להבין את זה תוך כדי צפייה נוספת, או שתנסו לעשות את זה בבית, קומו ותנסו לעשות את זה עם איזשהו אובייקט, או שתחשבו על זה, או שכבר הבנתם והמשך להמשיך הלאה. אז כאשר המבחן נותן לנו סיטואציה של שני כלים, והשאלה היא מי מפנה למי, אתם צריכים להתחיל לשאול שאלות. אתם רשמתם 5 שאלות, וכרגע אנחנו בסך הכל עם השאלה הראשונה, האם קיימת סכנת התנגשות? אז, אלא אם כן המבחן אומר, לא קיימת סכנת התנגשות, קיימת. אם לא קיימת, התשובה שאתה צריך לסמן כתשובה נכונה, אני ממשיך בדרכי, זה הכל. אם קיימת סכנת התנגשות, אז אתה צריך לשאול את שאלה מספר 2. שאלה מספר 2, האם הכלים בדרך? האם הכלים בדרך זו שאלה בגדול פשוטה, אבל בוא שנייה נסביר אותה. אז את הדוגמה של כלים בדרך אני אוהב לתת עם הדוגמה של רכב. אגב, לפני שאני ממשיך, אני כל הזמן מדבר בלשון זכר, סורי אם את נקבה, זה קצת יותר נוח לי. אז אנחנו נמשיך כלשון זכר. אז האם הכלים בדרך אני אוהב להסביר עם הדוגמה של כלי רכב. אתה נוסע בכלי הרכב שלך, מחנה בצורה חוקית. חוקית לחלוטין, שילמת כסף, אתה לא מפריע יותר, חנית בכחול לבן, יש לך ככה מהכביש. בסופו של דבר, חנית. שם בפארקינג, או אם זה טסלה, פשוט יוצא מהאוטו. הרכב בסופו של דבר נשאר לבד, ואתה מחוץ לרכב. נטשת את הרכב שלך. אבל בגלל שחנית כחוק ואתה כבר לא בדרך, אתה כבר לא צריך לקיים שום חוק תעבורתי, עשית הכל, ואתה לא מסכן אף אחד, ואף אחד לא מסכן אותך. כל מה שקורה מפה והלאה, זה כבר לא בידיים שלך. יש את הנושא של הביטוח כמובן, אבל אתה כבר לא משחק את המשחק של חוקי התעבורה. לעומת זאת, אם הרכב שלך יזוז קצת ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, אם הוא כבר יעלה קצת על הדרך, על הכביש, בין אם אנחנו מדברים על כיכר, צומת, או סתם איזשהו כביש, אתה לא יכול לנטוש את הרכב שלך. אם תנטוש אותו, אתה למעשה נטשת כלי רכב באמצע הדרך, מן הסתם זה גובל בגרירה ובכנסות. אוקיי, כשיש לנו קצת מידע מורפל בנוגע לרכב, סירה. מה זה בדרך, מה זה לא בדרך. כאשר סירה צפה במים ולא מחוברת בשום צורה שהיא לאובייקט אחר לקרקע, הסירה בדרך. אז בואו נרחיב את זה. כשסירה צפה לה במים ולא מחוברת לקרקע, היא נקראת בדרך. מה זה מחוברת לקרקע? יש לנו 3 דברים שאני יכול לעשות בשביל להיקרא לא בדרך. 1. זרקתי עוגן. 2. עליתי על סרטון, שזאת תאונה חמורה מאוד. 3. נקשרתי לרציף. אלו 3 הדברים היחידים שאני יכול לעשות בשביל להיקרא לא בדרך. יופי. אז בואו נרחיב לכל אחד מהם. אני סירה, יש לי שרשרת שמתחברת לסירה ולעוגן, אני מטיל את העוגן, העוגן נייחס לקרקע, אני לא בדרך. הפלגתי, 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 ובטעות עליתי על סרטון, אני יכול לתת לכם דוגמה של סרטון על המסך. זה אומר שאני יושב על הקרקע, על הסלע, על שונית, על חול, לא משנה מה, זו תאונה ואני לא בדרך יותר. אותו דבר עם רציף, אני מחובר לרציף, הרציף מחובר לאדמה, אני לא בדרך. כשכלי השייט שלי מוגדר כלא בדרך, אני יכול לצאת מכלי השייט שלי, וזהו, סיימתי את המשחק של מי מפנה למי ופינויים, אני לא בדרך. אני יכול להיות בסירה ואני יכול לא להיות בסירה, מה שבא לי. כל עוד אני לא מחובר לקרקע, אני מוגדר בדרך, ואני חייב להישאר על כלי השייט שלי ולקיים תצפית של ראייה ושמיעה. אני אחיב על זה בהמשך. ראייה ושמיעה, אני חייב כל הזמן לנהוג. אז בואו נדבר על 2 תרחישים.
אז יש לנו פה שני כלים, בואו נסביר מה זה בדרך, מה זה לא בדרך. אז אנחנו שואלים את השאלה הראשונה, האם קיימת סכנת התנגשות? יש לנו פה שני כלים, אף אחד לא אמר שלא קיימת, אז כן קיימת. קיימת סכנת התנגשות? במפנה למי, א' או ב'? אני לא יודע, אז מה אני עושה? אני ממשיך לשאלה 2. שאלה 2 שואלת, האם הכלים בדרך? ואני כרגע אומר לכם, ב' לא בדרך, א' כן בדרך. אז אם א' ימשיך, תהיה תאונה, ואז שאני שואל בדרך או לא בדרך, בדרך, לא בדרך. אז מה עושים? א' מפנה לב'. למה? כי א' מפליג לקראת כלי שייט שנקרא לא בדרך, ומבחינתי, הכלי שייט הזה לא מאויש, אין בכלל בן אדם, אבל זה לא משנה, יש או אין בן אדם, זאת לא השאלה. כאשר הכלי מוגדר לא בדרך, מבחינתי, אני הולך להיכנס בסלע, בקיר, באובייקט סטטי. כשאני בדרך הולך לקראת כלי שייט לא בדרך, אני מפנה לו. למה? כי הוא לא בדרך. זה רכב חונה. מה עשה? תיכנס בו? לא. אז א' צריך ללכת, סליחה שאני אומר ללכת, להפליג או שמאלה או ימינה. וזה זה נגמר. או ימינה או שמאלה, זה לא משנה לאן תפליג. העיקר שלא תיכנס בו. תקפוץ מעליו או תסחה מתחתיו, זה לא משנה לנו. אל תיכנס בו. האם זה ברור? יופי. יש לנו משהו שנקרא סימן יום. אני ארחיב בהמשך על סימן יום, אבל אני כן אומר שסימן יום כדור זה סימן לא בדרך של הגינה, וסימן יום שלושה כדורים זה גם סימן לא בדרך של סרטון. אני ארחיב בהמשך. נמחוק ונמשיך. שאלה שלישית, האם יש עקיפה? אז בשלב הזה אני אעצור את הסרטון, זה יהיה סרטון מספר 1. האם יש עקיפה הולך להיות סרטון מספר 2, אז בשלב הזה נסגור את הסרטון הזה, ואני אזכיר לכם, אם השיעור הזה עוזר לכם, בבקשה תירשמו, בבקשה תעשו לייק. אם אתם רוצים משהו לתרגל איתו, חוברת קריאה, חוברת רגילים, כרטיסיית תרגול, כל מיני דברים כאלה, זה עולה כסף, צור איתי קשר, ואנחנו נדבר ונראה איך אנחנו יכולים להמשיך משם. אז תודה שצפיתם, ותתחצו על הסרטון הבא, ונמשיך סרטון מספר 2, שיעור מספר 1. מי מפנה למי? תודה.